וידאו. עכשיו זה וידאו. חיים, בסדר, לחיים. חיים. רגע, ספיץ'. תגיש. אני פה. בוא נפל, שלא תשים את זה, רק תשים את זה בום. נפל לי שמחה לחיים. קודם כל תודה רבה. תודה רבה לך. תודה רבה לך. בחום אוגוסט הזה, והתרגשות גדולה מאוד, אז באמת הכי תודה לשפרה שהתארגנה, ואומרתי אל תתאמץ, איך נכנסה בדלת, הוא אומר יש לך סינר? כן, תקשיב, פקודות, התחילה בפקודות שלה, וללבנה שעזרה לה, ובאמת אתם לא האמנתם, הפז'ו הזאת שעומדת פה בכניסה זה פשוט האוטו הובלות, זה לא להאמין. יצא. אז הגיע מהצפון כל הכיבוד הזה, חלק מאיזה בישולים של שפרה, נכון? עוגות, ושוב תודה ללבנה, ותודה לכולכם שבאתם. תודה רבה. ותודה רבה. אני תמיד מאחורי המצלמה. תברך זה הכיפת, תברך יפה. תודה רבה. תודה רבה הולכת. ותודה רבה. מזל טוב לחיים, סלום. תסתכל באלבום ותראה איך אמך נראתה כשהייתה צעירה ויפה תסתכל באלבום ותראה איך אביך נראה כשהיה בדיוק בגילך
בעבר גם כן טוב. עכשיו על מה שאני הולך לדבר בשתי מילים, אבל לא נאום ארוך עכשיו. הערך שלו גדול יותר מכיבוש, ואני אסביר גם למה. ערב חג שלחתי לכם איזשהו מסרון ואמרתי חג שמח, ואמרתי שהכסף הוא לא הכל. יש לנו כבר מספיק כסף, אז יש כאלה שקראו, אמרו, רגע, יצחק, אנחנו רוצים עוד, בסדר, אם אתם רוצים, יהיה לכם גם. כשאני רואה חברי אמת, אז יש כאלה קוראים לזה אחים לנשק, אנחנו לא חברים לנשק. הנשק היה אצלנו בצד, היה לנו עיונים, היה לנו פרחים, היה לנו ימים יפים. הנשק, כשהצטרכנו להשתמש בו, השתמשנו בו גם כן. בלי ברירה. לכן אני אומר ככה, חברות זה ערך שלא נספרת בכסף. אם אנחנו נפגשים פה, אחרי 40 שנה, ואני זוכר כל אחד את הפנים שלו אז, וזוכר אותו היום, ואני אומר לכם, ניצחנו. ומה הניצחון שלנו? כל אחד בא משפחה, כל אחד גידל דור, לדור טוב, ואם הילדים שלנו לא יותר טובים מאיתנו, נכשלנו. אני בטוח שכל אחד מאיתנו, הילדים שלו, יותר טובים מאיתנו. וזה חשוב. כיף לי להיות איתכם. נעים אתמול אמר לי, יצחקי, מחר, כך, ואמרתי לו, איזה שאלה? לא משתנה, לא אופנועים, ולא חמריש. אם הולכים אצל אשר ואשר לך, שמתחיה את תמונתו של אברהם אבינו, זה פה ארוחה של אנשים מזרחיים אותנטיים. רוצים להגיד לזה מרוקאים? חזרנו. ככה אנחנו חיים, ככה לימדו אותנו, ושיהיה לכם כל טוב. חבר'ה, אוהב את כולכם, בעזרת השם. אנחנו גם אותך. אנחנו נעטוף את שאר האנשים, וכל פגישה כזאת מוסיפה לי חיים. אני לא גדול לכם בהרבה שנים, אבל כבר זקן. 65, עוד מעט לדבר ביטוח לאומי, לא זקן, 65 זה לא זקן. לא צריך את זה. סליחה. עופרה יש את חיים. צריך אתכם, ואחרי כל גבר יש אישה. אם הבית מסודר והכל בסדר, זה רק של האישה, ואני תמיד אמרתי את זה לאיתי. אנחנו הולכים, מטיילים בחוץ, בעבודה מדברים, מקייפים, עושים מה שצריך. הבסיס שלנו בעורף צריך להיות איתן. וזה הגברת, ובזכותכם אנחנו חיים. חבר'ה, חג שמח. יאללה, כאן מחיאות כפיים. כן. לאורי, למען האמת, קשה למצוא את המילים המתאימות כדי לתאר את התחושות והרגשות שהתלוו למסע חיפושים אחריך, ועוד יותר לאחר שעלה בידינו לאתר אותך, ולבסוף הרצון העז של כולנו לפגוש אותך. אחד מהנתונים שעלו במהלך מבצע החיפוש שהוכתר בהצלחה היה תאריך יום הולדתך, 3/3/1955. תאריך שחל היום, ואין ספק שזו הזדמנות מושלמת למפגש מצומצם בשלב ראשון על מנת לאפשר עיכול לגילוי והאיתור. מפגש בו החלטנו גם לחגוג עמך את יום הולדתך. הרשה לנו לאחל לך מזל טוב מכל הלב והנשמה, בריאות טובה ורוח נעורים גם אם אינך בין כך וכך שנים. 61. דברים אפשר להגיד, הבן שלי אומר לי, אמא, הוא בן 61? ששמחה ואושר יהיו מנת חלקך תמיד, שתחלום ותגשים, ושלא תיעלם לנו לעוד 35 שנה. עכשיו זה משפחה. מאחלים לך באהבה גדולה שלא תיגמר, חבר יקר היית וכזה תישאר. מחבריך, וזה גם כן צריך לציין, מחבריך מתקופת השירות הצבאי בחטיבה 211, מחנה ישי, ויש לך פה את כל השמות. אתה יודע לקרוא. רגע, קנינו שעון יפה, שעון יפה של ארמני, כדי שהזמן לא יעבור מדי. זה השעון, ומאחורה יש, חרקנו לך, כן,
מאחורה חרטנו לאורי מזל טוב עם תאריך יום ההולדת מחבריך חטיבה 211. יש לך גם בוסם טוב מאוד. זה להשלים את ה...